שלום לכולם, כאן צלם ים, אתם צופים בשידור היומי, ה-25 באוקטובר 2010, יום שני, שעת צהריים בחוף גוטה. ייתכן שאתם לא מזהים את המקום וגם לא רואים את הים, וזאת מכיוון שתלוליות אפר חוסמות את הגישה אל חוף הים. במתחם הסוכה הלבנה החלו עבודות תשתית לשחזור ופיתוח המקום. זו אינה הפעם הראשונה שבה נערכות עבודות פיתוח, אבל הפעם זה נראה בהחלט רציני. לפניכם תמונות ארכיון מאוגוסט 2007, כך היה נראה המקום. המצוק היה בצמוד למבנה, צמחייה אבותה מסביב, וניתן להבחין בשרידים של ימי הזוהר, הסוכה הלבנה. אבל כאמור, הזמנים משתנים, דברים מתפתחים מדי יום, תופסים להם תאוצה, דרך חדשה, נקודת מבט שונה, וכך זה נראה, בינתיים. אז עד שיתאפשר לנו לקנות בירה צוננת בסוכה הלבנה, ועד שנוכל לרדת אל חוף הים בניחותה, בינתיים נפנה את הפנים אל הים. גובה הגלים נמוך מאוד, כמעט ושטוח, זרמים נמוכים, רוח צפון מערבית 10 קשרים. עם תנאי גלישה סופר גבוליים, מחר יום שלישי וביום רביעי, עלייה ניכרת בטמפרטורה, יעשה חם ושרבי, ללא תנאי גלישה. עד כאן להפעם, המשך יום טוב לכולם.